ניסיון אישי של זוג הורים לילדה הסובלת מליקויי למידה צמח למיזם חינוכי חדשני. ביוזמתם הוקם בגן רווה בית ספר בטבע לילדים הסובלים מליקויי למידה קשים, הממוקם צמוד לבית ספר רגיל. השיעורים מתנהלים לחוד, אבל כל ההפסקות והפעילויות משותפות. הנה הכתבה של פז שוורץ. איך היה? כיף. כיף? יופי. כיתה ד', נסיים את כיתה ד' לילדה שלי, אני גאה בך, תביא לי נשיקה. מהיום שאריאל נולדה לא עסקנו בלמה, ולא בכמה, אלא מה אפשר לשפר. אף יום לא הסתכלנו אחורה. אם היינו עושים את זה, היינו באמת שוקעים. זה סיפור על הורים שהחליטו שהם הופכים את העולם ומשנים מציאות בשביל הבת שלהם, בשביל אריאל. תודה לכל המשתתפים, והצלחה לאלה שעוזבים. הכי חשוב שהחופשה כולם יוצאים. בכיתה ד' 1 בבית ספר גן רווה הכנות למסיבת סיום. בין כל הילדים גם אריאל, ילדה חייכנית עם צרכים מיוחדים שמשולבת בכיתה רגילה. עבור הורים לילדים עם צרכים מיוחדים השילוב הזה הוא פתח לתקווה גדולה, אבל ההורים של אריאל הבינו שהם רוצים יותר. ילד שמשולב כל זמנו בחינוך הרגיל, הוא מוצא את עצמו מתקשה במקצועות רבים. הסתובבנו בכל הארץ והגענו לפתרון הזה. מאז הקדשנו את חיינו מבוקר עד ערב רק לעניין הזה. זאת אומרת, אין לנו... החיים שלנו זה. בכך מצאו את עצמם עורכת דין מצליחה ואיש שוק ההון עוצרים את הכל, מחליטים להקים מודל חינוכי חדש, בית ספר לאריאל. אוקיי, אז תודה רבה לכולכם שהגעתם. אני רוצה להתחיל את ישיבת הוועד. הרעיון הוא הקמת בתי ספר לחינוך מיוחד שיהיו בסמיכות או צמודים לבתי ספר רגילים. המודל הוא פשוט, בית ספר רגיל ולידו בית ספר לילדים עם צרכים מיוחדים בתמיכת משרד החינוך. כל אחד ירוויח את הרמה האקדמית הנכונה עבורו, בהפסקות ובפעילויות העשרה הם ישולבו. אם ילד הוא חזק בספורט, אז אנחנו נשלב אותו עם הכיתה בספורט. אם ילד הוא חזק במוזיקה או בריקוד, נשלב אותו בבית ספר רגיל עם מוזיקה, ריקוד. בית ספר בטבע שיוקם כאן יעמיד לרשות התלמידים חממות לצמחים אורגניים, מעבדות לייצור סבונים, מטבח טיפולי ופינת חי עשירה. כל זה ייהנו הילדים בבית ספר הרגיל ובית ספר המיוחד שישולבו. כשחיפשו מי ראובני מיקום לבית הספר, הם מצאו את הגבעה הזאת בגן האירועים הנחלה בבית עובד. מצאו שם זוג הורים שהבין אותם היטב. 30 שנה קודם לכן היו אלה דני ונורית אלרגנד, שהקימו עבור בנם אורי בית ספר לחינוך מיוחד במבנים האלה בדיוק. אתה רוצה לבנות לילד שלך את המסגרת שנראית לך הכי ראויה. אתה לא מוצא אותה בחוץ. אז אתה קם ועושה מעשה. שום! ריח של שום. היום כשאורי כמעט בן 40 דואגים הוריו לו ולחבריו למסגרת תעסוקתית בגן האירועים שבבעלותם, הצמוד לבית הספר. כוס בכל יד, בזהירות. בערב תהיה פה חתונה, וחלק מהמלצרים עובדים פה גם חניכים, המס, מרכז עבודה שיקומי שיש לנו כאן. הם ממש שמחים ונלהבים לעבוד פה וממש גאים בזה. ב1 לספטמבר ייפתח בית הספר שהקימו אמא ואבא של אריאל. יחד איתה יצעדו פנימה עוד 40 ילדים שההורים שלהם חולמים על עתיד טוב יותר בעבורם. בעצם מה אנחנו רוצים כהורים? שיהיו עצמאים כמה שניתן וחלק מהחברה, שיהיה חיוך בבוקר וחיוך בצהריים. וזה מה שעושה, ובעצם הבית ספר שלנו כאן הוא משלב גם עם הבית ספר הרגיל, וזו מתנה מאוד גדולה.